אוקיי, יד, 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 הרכבת עוד מעט מגיעה. אתה מחזיק לו יד? אביבי, אתה רוצה רכבת? כן? גם אתה רוצה? תחזיק אותי יד. אוקיי. אני שואלה את הרכבת. מתי מגיעה? מתי מגיעה? עוד 10 דקות. אוקיי. אביבי, אתה רוצה ללכת ברכבת? כן. הרבה הרבה? מה אתם עושים? תן לו, עדן, תן לו. להיכנס? כן. אתה עוזר לו? אתה עוזר לו? יופי. הנה, ציירתי ביי ביי פרח. רכבת. ציירתי פרח. ציירתי פרח. וואו, ממש יפה. עדן, מה עכשיו אתה רוצה? אני רוצה שתצייר לי בית. היי טוב. אז עוד תרבת. אם יש אתה רוצה? כן. טוב, אם יש. אתה מתנהג מאוד יפה, עדן. אביבי מתנהג יפה. כן. מה עכשיו אתה רוצה? עכשיו אני רוצה שתצייר לי את אביבי. את אביבי אני לא יכול. מה אתה רוצה שלי? אבא! אביבי, הגעת... את אביבי אבל אני לא יכול. תנסה לצייר אותו. אז אני מצייר עכשיו את המצלמה.